שלום, שמי מל רוזנברג, ואני רוצה לספר לכם היום שלוש סיבות טובות לכתוב סיפורים סרים ולהעלות אותם לאינטרנט. הסיבה הראשונה זה לכולנו יש מה לספר, אולי זה מועקה, אולי זה היסטוריה על בן אדם, ביוגרפיה, משהו ששמענו כשהיינו ילדים, או איזה סיפור שאנחנו סיפרנו לילדים שלנו ורוצים להעלות את זה על הכתב. אולי אנחנו רוצים לשתף שיעור או איזה טכניקה שפיתחנו. הסיבה השנייה זה להגיע לקהל, קהל קוראים. אנשים שאנחנו יכולים לרגש אותם, לשתף אותם, ליצור איזה דו-שיח עם העולם. והסיבה השלישית זה שפעם היה לוקח שנים ללות ספר, להוציא ספר. היום ללות ספר לאינטרנט ולשתף אותו בחינם עם העולם, זה עניין של דקות. אפשר לכתוב טקסט, לצרף תמונות, אפילו וידאו, ולשתף את כל העולם. אז תנסו.